כשאני ניגש לבשל רוטב, תבשיל קדרה או רגו, אני מחפש את הטעם הבשרי העמוק, טעם של צליה, ארומה של עצמות, שייתן לי את הבסיס המושלם למנה שלי. הכנת דמיגלס באופן מסורתי, כמו שאנחנו מכירים, המטבח הקלאסי, פחות נפוצה. גם נוזלי בשר טבעיים, כאלה שנוצרים בתהליכי בישול באופן שוטף במטבח, זקוקים לחיזוק ברמת הצבע, הטעם וההסמכה. יש לנו מוצר איכותי וייחודי, דמיגלס, בסיס לרוטב חום של קנור. המוצר בשרי, הוא משתלב מצוין עם נוזלי העוף והבקר הטבעיים במטבח, או לחלופין עם מים. דמיגלס משדר כל מנה בשרית במטבח, מתאים למגוון רחב מאוד של מנות. דמיגלס הוא הפתרון המושלם למטבח שלך.